אתמול נסעתי באוטו ומנע מהסומות וכל הדברים האלה, שמעתי כל המוזיקה, ובדיוק הם נתנו את המערכון גברתי הנווה, My Fair Lady באנגלית, ונזכרתי שכשהייתי בסוף שלהי הצבא, חברה שלי נטה המוראי שיחקה בהרכב של גברתי הנווה, שהייתה אז בתיאטראות עם בכיכובה של ריטה, ופתאום התחשק לי לשיר חלקים מהשיר הזה. עכשיו יכול להיות שפתאום אני אתחיל ופתאום אתם תרגישו פאטוס כזה או זה, אז זה בסלחנות כזאת בחיבה. די לי גם בחדרון אי שם חדר קטח צפוף וחם, בו הכיסא קטן כל כך, איך יהיה אז יופי לי. יש גם קטעים טיפה יותר פרועים, כאלה שמתאימים לעונה. ברד ירד בדרום ספרד הערב, אמרי מה שם ירד, הברד, הברד, ואיפה הוא ירד, ספרד, ספרד. ריטה חשמלה אז את האולמות, זה היה משהו מהמם, ונטה הייתה עדיין יפהפייה, ופרסמו תמונה שלה בעיתון וכתבו שאחרי ההופעה חבר החייל שלה מחכה לה כל ערב מחוץ לתיאטרון. זה מה זה היה פדיחה. שבת שלום.